فأنا من اليوم الأول فت فيه على المجلس المحلي كان هدفي الأول والأهم إنه هذا الأمر يتم، والحمد لله يعني نحن شاعرين إنه هاي السنة الثالثة على التوالي اللي كل سنة نحن بنوزع منح دراسية للطلاب الجامعيين، وبعتقد إنه هذا إحساس بالنسبة لي كثير طيب إنه الحمد لله قدرنا اليوم نوزع هاي الكمية الكبيرة حوالي 240 منحة دراسية في دلتا الكرمل. אני מאוד מאוד התרשמתי מהמחויבות העמוקה שלו לנושא החינוך. זה במועצה של פחות מ-20,000 איש להגיע למספרים כל כך מרשימים, עם איכות כבר, עם הצלחה בבגרות, זה פשוט יוצא מן הכלל, עם כמות סטודנטים כל כך גדולה, עם נושא שקרוב אישי, לא קשור לבזן, של הרבה מאוד מיקוד לחינוך ולקידום אנשים, אין מילים בפי, יוצא מן הכלל. כרשות וכאגף החינוך, הצבנו לנגד עינינו מטרה מחודדת דייה, להשקיע בחינוך ולהציב את התחום הזה בראש סולם העדיפויות שלנו. מלגה זו ניתנת בעזרתם ובתמיכתם של אנשים יקרים ושל גופים חשובים שהקדישו את מלוא מרצם כדי לקדם את הקהילה. האדם שאני בעצם מתכבדת להזמין אותו, כבוד ראש המועצה, הוא אדם שדואג לכל שלבי החינוך ביישוב, החל מהגיל הצעיר ביותר והחלה בסטודנטים שאותם אנחנו באמת מתכבדים לארח היום ולהעניק להם את התרומה. הכבוד כולו שלי להזמין אותך, כבוד ראש המועצה, מר כרמל נסרדין, לשאת את דבריך, בבקשה. אני מאוד מאמין בחינוך, ומאמין בחינוך על פי סקאלה. זאת אומרת, אי אפשר לבוא ולהגיד רק מאמין בחינוך. אני רוצה להגיד לכם שעשינו בדיקות. לפני 3 שנים במדינת ישראל היו 3.5% מהאוכלוסייה במדינת ישראל סטודנטים, כ-300,000 סטודנטים שעברו 3.5%. בדאלית אל-כרמל אחוז הסטודנטים היה 1%. כיום במדינת ישראל יש 3.5% סטודנטים, אבל בדאלית אל-כרמל עלינו מ1% ל2%. זאת אומרת, הכפלנו את עצמנו תוך 3 שנים. אנחנו מקבלים נתונים של 65% זכאות לבגרות בדאלית אל-כרמל, דבר נפלא בזכות עצמו. אני כל כך מאמין בחינוך, אני מאמין בכם הסטודנטים היקרים, אני מאמין שאתם חוד החנית, ובאמת המנהיגות שלכם לעתיד היא שתוביל דאלית אל-כרמל למקום אחר, וזה חשוב לנו מאוד שזה יקרה. כי חברה שיש לה שדרה חינוכית, משכילה, מבינה, יודעת, יוזמת, שמצליחה בכל מקום ומקום, זו היא האוכלוסייה הנכונה שאנחנו צריכים אותה, ואני חושב שזו האוכלוסייה שבסופו של דבר תצליח להוביל את האוכלוסייה במקום אחר.